קצת, ירדה המוזיקה. צהריים טובים לכל צופי וצופות אתר היוטיוב של איגוד הכדוריד ואתר ערוץ הספורט. המפגש השלישי בין מכבי הרזים רמת גן להפועל דלתות פנדור ראשון לציון תוך שבוע וחצי. האם הוא האחרון לעונה או שנתייצב כולנו בשלישי הקרוב למשחק מכריע נוסף ואחרון בהחלט? התשובה לשאלה הזאת תגיע בעוד כ-60 דקות פלוס, שלאחריהן היא קבע האם נתייצב להכתרה של טרבליסטית חדשה, או שמא נלך להתכונן למשחק אחד על כל הקופה. הרזים רמת גן שהגיע עונה שנייה ברצף לשמינית גביע אירופה כבר הוכיחה עונה שבמשחקי מאני טיים הן בהחלט מגיעות, ואת זה ראינו בגדול בגמר הגביע בתחילת השבוע, אך הייתה שם את שיר ואקרת עם 15 שערים שלא הייתה מוכנה לוותר על התואר, ואת רבית שושן האחת והיחידה הבלתי נגמרת, וכמה טוב שכך, עם שתי עצירות קריטיות, האחת בכדור שבע והשנייה עם הבאזר, אשר הבטיחו את החגיגה באדום. השופטים אלדת פלד ויוסי ימיני, במזכירות אלי שולמן. אני אמכן בעמדת השידור תמיר ירדן, יצאנו לדרך כתום מול אדום, שיהיה בהצלחה. דוניה טסיץ' פותחת יחד עם חברונינה, זילינסקייט דנילוב, וכדור לא מדויק של ז'קלין אנסטסיו. במשחק הראשון הפקיע שער אחד בלבד, בשני 11, ואיכשהו הכדור הזה מתגלגל פנימה. יעל שואם, הכדור פוגע בה, כמובן שהשער לא יחשב, אבל איזו פתיחה למשחק. מי שמשלימות את הרכב הפותח בחתום, כמובן אולה ניקיצינה, ומי שקיבלה עכשיו את הכדור, מאי יולזרי. ובפינה הימנית, איך אפשר בלי קרן טפליצקי, תנסה להשאיר מאחוריה את מה שהיה בגביע, ולהגיע ולהשיב שערים לקבוצה שלה. אושרי נחום כהן מוצאת עצמה בחוץ לשתי דקות, דבר כאשר אנחנו סוגרים דקה ראשונה מהפתיחה. בעמדת הפיבוט, כרגיל, אנה לזינסקי, אשר הורחקה בדקה השמינית במשחק מספר אחת, ניצן דונאי, שיר וקרת, בשער, קטרינה בנדוביץ', שכבר מההתחלה מראה לנו 13 עצירות במשחק הראשון. היא רוצה להגיע למספר הזה גם היום, כאשר בפינה הימנית, דיאנה צ'רוויאקובה. עומדים לסגור שתי דקות מהפתיחה, ממתינים לשער הראשון. וקעת, יש שם עבירה, כהרגלה בקודש, ניקיצינה עם אחת מהעצירות האתלטיות שלה, צ'רוויאקובה. כדור טוב לרזינסקי, נמשיך להמתין לשער הראשון, ניקיצינה לא ממהרת לשום מקום, חברונינה, טסיץ' ויולזרי מוצאת עצירה שנייה מקטרינה מנוביץ'. יקטרינה מלניק ממתינה שם מצד שמאל, עכשיו תתחיל את ההתקפה. הייתה שם עבירה, הלכה על ניסיון של הצלבה עם צ'רוויאקובה. האדומות השיגו את מה שהן רצו, לא ספגו, ואושרי כהן חוזרת. לזינסקי, עבירה שם של מיול זרי, צ'רוויאקובה.
שלוש דקות וחצי מהפתיחה, 0-0, הזדמנות עכשיו לאנסטסיו יונזרי, והכדור הזה של ג'קי הולך החוצה. ניצן דונאי לבקרת, הקהל האדום כאן לידינו דוחף את הקבוצה שלו קדימה, רוצה לחגוג טראבל היסטורי בסיום המשחק. שני המאמנים פותחים עם טקטיקה מרובה, והפצצה הזו של וקרת אל העמוד, אנסטסיו טאסיץ' אל קפטנית גורת איזה מסקייטה דנילוב, טאסיץ' מטעה, טאסיץ' זורקת, וסוף כל סוף יש לנו שער ראשון. היו לה ארבעה שערים במשחק הראשון, דוניה טאסיץ'. עבירה שם על דונאי, שער אחד בלבד לטאסיץ' במשחק הראשון כמובן, ארבעה שערים היו לה בגביע. לזינסקי, כהן, וקרת מקבלת מדונאי, האדומות פותחות בהיסוס רב את המשחק, אמרנו שני המאמנים עם טקטיקה שבינתיים מנטרלת את הקבוצה היריבה, חברוני נטה שוב. אנסטסיו, טאסיץ' עם החסימה הזו של לזינסקי. בנדוביץ' ממהרת לדונאי, צ'רוויאקובה ווקרת. עיניכן הרות, עינן טועות, שש דקות וחצי מהפתיחה, שער אחד בלבד. דונאי לכהן. היד עכשיו עולה למעלה, לזינסקי בעמדה שהיא לא רגילה להיות. ההצלבה עם יקטרינה מלניק, עובדת נהדר, לזינסקי, אחת אחת. חברונינה, יופי של כדור, אבל יש שם שוערת נהדרת, קטרינה בנדוביץ' עם העצירה השלישית. דונאי לשואה, מקבלת בחזרה, רואה את לזינסקי, כדור לכהן. אי ההבנה הזה לא נגמר עם כדור ברשת. ואולה ניקיצינה עם העצירה הראשונה שלה. לא פחות מ-14 עצירות במשחק הראשון בסדרה. טאסיץ' חברונינה עם ידה שמאלית שולחת את הכדור לרשת. דונאי לבקרת. אני לא חושב שהיה כאן אחד באולם שהיה יכול לחשוב שזו תהיה התוצאה בתום 8 דקות ראשונות, 3 שערים בלבד לשתי הקבוצות. וקרת נחסמת טוב מאוד על ידי הקפטנית,
המתפרצת הזו דרך יולזרי ולוינקינד עם השער השלישי להרזים. יולזרי עם האסיסט. והקראת לדונאי לזינסקי מהעמדה הזו, היא יותר רגילה להפקיע. שערה שני של אנה במשחק קודם מורחקה בדקה השמינית, כאן כבר רושמת שני שערים לאחר 9 דקות. וטאסיץ' עם ההטיה, עם הכניסה, עם השער. הקצב של המשחק מתחיל להתגבר. דוניה טאסיץ' עם שערה השני, 4-2 לקבוצה הביטית. דונאי מגיחה שם מאחור, גם סופגת את העבירה הזו. מיורת זילינסקייט דנילוב שתמצא את עצמה בחוץ לשתי דקות. גם רושמת שער. מצמקת לשער אחד בלבד. בואו נראה, ענבל ויצמן אומרת, ניצן בסדר. תוכל לשוב להגנה. טאסיץ' את חברונינה, עוד לא ראינו את אקלר על המגרש. זה בטח יקרה עוד מעט כאשר טאסיץ' חופרת שם בכניסה הרחבה. צ'רוויאקובה עם העבירה הזו. טאסיץ' לחברונינה, נכנס עכשיו לצד השני, כדור מאוד מדויק, אך הוא הולך לעמוד. עמוד אחד של וקרת, השני של חברונינה, וזה לא נכנס, כי אולה ניקיצינה רושמת את העצירה השנייה שלה. 11 דקות מהפתיחה, 7 שערים אשר מתחלקים, 4 לקבוצה הביתית, 3 לאורחת. יולזרי עכשיו בתפקיד המרכזת. ינסו אולי להכניס למשחק גם את טפליצקי. חברונינה, טאסיץ', וזה לא נכנס. קטרינה בנדוביץ' רושמת 4 עצירות תוך 11 דקות, והכדור המסובב הזה של צ'רוויאקובה נשלח אל הרשת. שוויון 4. יופי של משחק מתחיל להיות לנו, כאשר בעוד 8 שניות הקפטנית של הרזים תוכל לשוב למגרש. יולזרי, אין שם עבירה. עצירה חמישית של בנדוביץ', צ'רוויאקובה מאתרת את אושרי. אולה ניקיצינה, דוקרב שוערות מפתיחת המשחק. העצירה השלישית של ניקיצינה. טאסיץ', חברונינה, דוניה מקבלת שוב. העבירה של נלי אמינוב על הקפטנית בחתום. חברונינה, זילינסקייטה, דנילוב עם שערה הראשון, משיבה את היתרון
לקבוצה של ניב ויינטרוב. מלניק לדונאי. ימיני מסמן ללכת קדימה, וקרת. שוב, חילופי המקום עם דונאי. ושוב, אולה ניקיצינה. כדור את טאסיץ', זילין סקייטה, שוב עבירה של אמינוב. ז'קלין אנסטסיו, טאסיץ'. הפעם אושרי כהן עוצרת אותה. היד עדיין לא עולה למעלה. טאסיץ' עם הזריקה הזו, דרך בנדוביץ' אל העמוד. דונאי, כדור פוגע ברגלה של דוניה. מלניק את לזינסקי, תשובנה במקומן של יעל שואם ונלי אמינוב. והקט לאושרי כהן. דונאי מבקשת מצד שמאל, שומרת על הכדור, מלניק. הגנה נהדרת של הרזים. צ'ר ויעקובה, עם הזריקה הזו, קל מדי עבור ניקיצינה. שמגיע עכשיו לשוויון עם בנדוביץ', כל שוערת עם חמש עצירות. טאסיץ', אנסטסיו פעם אחת, אנסטסיו פעם שנייה. קטרינה בנדוביץ' סוחטת כאן את מחיאות הכפיים מכל הקהל על המגרש. ווקרת מנגד. משוות התוצאה, שיר וקרת. 15 שערים בגמר הגביע, 13 במשחק מספר אחת בסדרת גמר הפלייאוף, 13 נוספים בחצי גמר הפלייאוף מול מכבי ICL ראשון לציון. והפצצה הזו של אנסטסיו אל המשקוף, והמתפרצת הזו אל שוהם שגם מוצאת את המשקוף מנגד. פסק זמן ראשון של ניב ויינטרוב עם שוויון 5. קצב נהדר למשחק, להזכירכם, לאחר 8 דקות תוצאה הייתה בסך הכל 2-1. מאז שהקבוצות יותר התאזנו, הגנות נהדרות, מיד שווים. שווים ושוות אלינו לאחר פסק הזמן.
מי שעדיין לא ראתה שנייה אחת הפרקט היא שרון אקלר, מפתיע מאוד. חברונינה לטאסיץ' מקבלת בחזרה, מוצאת את טפליצקי, גם זה לא נכנס. קרן טפליצקי עם זריקה נהדרת, עוצמה מרבית, אך לבנדוביץ' יש שש עצירות ועוד ארבעה כדורים שהולכים לעמודים. לזינסקי ממשיכה את מה שאנחנו רואים כאן בדקות האחרונות. אף כדור לא רוצה להיכנס, או מסגרת או שוערת, לא יענן. עכשיו הן גם מפחדות לזרוק, עכשיו מגיעה הטעיה יפהפייה שאנסטסיו. אושרי כהן, דונאי לבקרת, כדור ראשון מקו השבע לשיר, שבעה מדויקים כאלו היו לה בגמר הגביע, פעם ראשונה מול ניקיצינה. הכדור הזה נכנס. שיר וקרת עם שערה השני בסך הכל. ניקי צינה ממשיכה לשבת שם על הפרקט, מתוסכלת מאוד שהכדור הזה חדר פנימה. שלחה את היד, הלכה לכיוון הנכון, אך כדור של וקרת נכנס. חברונינה, אנסטסיו, אכן כן, שתי דקות שם ללזינסקי, חסימה לא חוקית על הקפטנית. שחקנית שלישית משתי הקבוצות שמוצאת עצמה בחוץ שתי דקות. אנחנו מסתכלים על השעון, עוד 11 דקות למחצית הראשונה. בפעם הקודמת ששחקנית באדום יצא שתי דקות, הם לא הצליחו לנצל את זה. המון תודות למי שלוקחת גם את הכדור הזה, קטרינה בנדוביץ'. וקרת לדונאי. שואם תצא, מלניק תשוב. עוד דקה וחצי ולא לזימסקי על הפרקט. טונאית שרביאקובה בדרך על פינה שמאל, הולכת עכשיו לאמצע, ווקרת עם ההטייה מכניעה את ניקיצינה. שיר וקרת, משיבה את היתרון לאורחת. בתוצאה הזו הפועל דלתות פנדור ראשון לציון חוגגת בתום המשחק. חברונינה, כדור טוב ליולזרי. קטרינה בנדוביץ'. וכרגיל שום תצא, מלניק תשוב. לא רק שהרזים לא מצליחות לנצל את ההרחקה לשתי דקות של לזינסקי, הן גם סופגות מנגד.
דונאי לבקרת, חסימה טובה של הקפטנית, ניקי צינה. כדור חזק מדי עבור לוינקינג. שערה הקודם של לוינקינג לקח את הקבוצה הביתית ליתרון של 3-1, מאז הרבה דברים השתנו כאן, והמומנטום עכשיו הוא של הקבוצה של עידן אהרונוביץ'. הנה לזינסקי. הנה כדור שבע נוסף. אותו כמובן תיקח שיר ואקרת. והכדור המדויק הזה אל בין חיבורי הקורות, וקרת עם שערה הרביעי, השני בכדור שבע, יתרון 8-6, אדום. טפליצקי, אנסטסיו, זווית קשה, משיגה את הפנדל. אותו תיקח שרון אקלר, רצינו לראות אותה על הפרקט, אולי גם עכשיו נראה אותה כובשת, החמולה, בנדוביץ' והעמודים. הכדור של אקלר חודר לרשת. לא מעט קהל הגיע לאוהל שם, יש כאן עוד מעט קרחות ביציעים, אבל יופי של הצבעה ברגליים של קהל שתי הקבוצות. דונאי לבקרת. ברגע שאנחנו אומרים את המשפט הזה, בדרך כלל הוא יסתיים עם כדור נוסף שמכניע את ניקי צינה. שיר וקרת מגיעה כבר לחמישה שערים, הייתה קצת עצורה בדקות הראשונות כמו שתי הקבוצות, אך מצליחה לשחרר את הנצרה. ועכשיו היא גם מראה שהיא יודעת לעשות עבודה נהדרת בהגנה, כאשר היא מתיחה אל הפרקט עם עבירה חוקית. את דנילוב, טסיץ' מטעה שמאל ימין וכובשת את שערה השלישי. אושרי כהן, דונאי, היא עוד יכולה לסיים עם שער את המהלך הזה. ניצן דונאי על סף איבוד כדור, כמעט כובשת שער וירטואוזי. לזינסקי, שלוש שחקניות שם, ימיני אומר אין כדור שבע. וקרת לדונאי, אושרי כהן, הרבה זמן לא אמרנו את זה, אולה ניקי צינה. שתי השוערות אולי האתלטיות ביותר שראינו בארץ, אחת מול השנייה. חברונינה, אנסטסיו, הזדמנות להרזים להשוות, חמש דקות לסיום החצית הראשונה. חברונינה מוצאת את בנדוביץ'. האדומות כבר במתפרצת, וקרת, טפליצקי עודף את הכדור לחוץ. אושרי נחום כהן עוד זוכרת שהקהל הביתי כאן היה מריע לה, שולחת הכדור לעמוד. את מי שזה מעניין, 4-4
בעמודים ומשקופים מצד שתי הקבוצות. אנסטסיו, אקלר, הולכת לפינה, אקלר שולחת את הכדור פנימה, וצ'רוויאקובה תמצא את עצמה בחוץ לשתי דקות. ואנחנו בשוויון 9. הקהל האדום רואה שחקנית שלישית בחוץ לשתי דקות. ומרגיש שהשופטים לא עימו. אומר את רשמיו, וקרת. דונאי, היד למעלה, הזריקה חייבת להגיע, שואה מבטרת. הן הולכות לבקרת. טאסיץ', אדזילין סקייטה עם הגנה אדירה, וקרת, הכדור הזה נחסם, ניקיצינה לקרן טפליצקי שכובשת, ובזה הרגע לוקחת הקבוצה שלה ליתרון של 10-9, מסיימת את סגת ה-0-8 שהייתה לה במשחק גמר הגביע. איבוד כדור, אקלר, אנסטסיו יכולה הייתה לצאת מהר, הן ימתינו לשובה של חברונינה. לוינקינד תמצא את עצמה על הספסל. פעמיים עם שחקנית בחוץ לשתי דקות, הן לא הצליחו להפקיע. כאן יש להן כבר שער אחד של אקלר, ויש להן משקוף נוסף בצד של בנדוביץ'. דקה ו-40 שניות מעכשיו לסיום מחצית הראשונה, עידן אהרונוביץ' מבקש לסדר את ההתקפה הבאה. אנחנו מיד שווים. דיברנו קודם שבתוצאה של 8-7 החגיגות יהיו כאן באדום, בתוצאה שיש כרגע אנחנו הולכים למשחק שלישי. אך כמובן יש לנו עוד מחצית שלמה לפנינו, ועוד דקה ו-20 במחצית הזו. שואם, אושרי כהן, צ'רוויאקובה, אקרון נותנת לה להיכנס לרחבה, אז הכדור הולך לשואם, משם לבקרת שנחסמת. נמתין לראות קודם כל שהשחקניות בסדר. טאסיץ' סוחט את הכדור הזה אל ידה, אך היא מתוששת, גם וקרת קמה. שואם לאושרי כהן,
זילינסקייטה. בחוץ לשתי דקות, מה שאומר 40 שניות במחצית הזו, ועוד דקה ו-20 במחצית השנייה. ללא הקפטנית שמוצאת את עצמה בחוץ בפעם השנייה לשתי דקות, מה שאומר שמעכשיו היא בסכנת הרחקה במחצית השנייה. לזינסקי, שואם, וקרת, איזו התקפה ארוכה. העבירה הזו של טאסיץ' מחוץ הרחבה, היד למעלה, שואם מכניע את ניקיצינה, יעל שואם, בגמר הגביע עם שני שערים כל כך חשובים. השער שהוליך להערכה. ואם השוואנו את המשחק ל-10-10, ובכך חותמת את המחצית הראשונה. שתי השוערות במפגן נפלא, כמו שהן יודעות לספק. דיאנה צ'רוויאקובה עם שער אחד, וקרת מגיעה לחמישה, דונאי עם שער, כך גם שואם, שכרגע מפקיעה ומורידה אותנו למחצית בשוויון. אנה לזינסקי עם שני שערים, מנגד ז'קלין אנסטסיו, כמו במשחק הראשון, עם שער אחד בלבד במחצית הראשונה. לוינקינד עם שער משלה, כך גם חברונינה. שרון אקלר עם שני שערים, דוניה טאסיץ' עם שלושה, וטיפליצקי עם שער אחד. כמה דקות ואתם שווים ושוות אלינו למחצית השנייה.
אחת המחצית השנייה, נזכיר נזכה את דנילוב בחוץ בדקה ו-20 שניות ואת שרוויאקובה שולחת הכדור החוצה. התוצאה נשמרת שוויון 10 לאחר שיעל שם מפקיעה 4 שניות לסיום המחצית הראשונה. חברונינה עושה שם את הסיבוב, הגנה טובה של אמינוב. הן החליטו מההתחלה ללכת היום על דוניה טאסיץ', חברונינה לוקחת שם את טיול, גם את וקרת, גם את אמינוב. שואם עם חטיפת הכדור, וקרת. בנדוביץ' לשיר, יש לה את דונאי מצד שמאל. אמינוב בעמדת הפיבוט ובקרת בעמדת הכובשת. וטאסיץ' תמצא את עצמה בחוץ לשתי דקות. בקרת לא רק שמפקיעה את שערה השישי, גם גוררת עמה את טאסיץ' מחוץ למגרש. טפליצקי חברונינה, איך הכתומות יוצאות מהברוך שהן הכניסו את עצמן. לוינקינד, כדור לטפליצקי! קודם כל דונאי בסדר, הכדור של טפליצקי הולך החוצה, אז ניצן בכלל שמחה על כך. אושרי כהן לאמינוב. אנסטסיו שם, שתי דקות במחצית השנייה. לזינסקי תשוב. אמינו ולספסל. דונאי לבקרת. ניקיצינה שואלת איכן הכדור, למזלה. הוא הולך אל חברה הטוב, העמוד. בפעם החמישית במשחק. אותו דבר גם בצד של בנדוביץ'. חברונינה שולחת הכדור פנימה, הייתה שם משיכת חולצה, השופטים אומרים שום דבר. ו-
בקרת לדונאי, אושרי כהן, צ'רוויאקובה, איזה יופי של שער, דיאנה, צ'רוויאקובה, 12-11, לאורחת. האדומות ניצלו שם משתי דקות בוודאות, הייתה שם משיכה בחולצה של חברונינה. צ'רוויאקובה את אמינו עם חטיפת הכדור, צריכה להיזהר מצעדים, צ'רוויאקובה צריכה להיזהר מניקיצינה, אך שולחת את הכדור השלישי של הפנימה, לוקחת את הקבוצה שלה ליתרון שני שערים, תשמעו את הקהל האדום. זה הזמן של אנסטסיו להיכנס למשחק, פתחה אותו טוב עם שער, מאז לא כובשת בכלל, ובנדוביץ' עם הצירה שמוציאה שם מתפרצת, וקרה, דונאי, אמינוב, לאושרי כהן, צ'רוויאקובה תרגיע, ארבע דקות במחצית השנייה. צ'רוויאקובה, וקרת לדונאי. דונאי לבקרת, מקבלת בחזרה. מצליחה להוציא כדור לשואם. מדייקת גם בזריקה הזו. וזה כבר דבר שלא ראינו עדיין היום. יתרון שלושה שערים לאחת הקבוצות. במקרה הזה, לזכות הקבוצה שכל כך רוצה להתחיל כאן חגיגות, שלושה תארים בתום המשחק. טיים אאוט של ויינטרוב. קשה להמית בחשיבות ההתקפה עכשיו של הכתומות, כאשר הן רושמות שער אחד בלבד במחצית השנייה בחמש דקות, שזו לא כל כך בעיה, אבל ארבעה שערים מנגד של האורחת. חברונינה, אנסטסיו, השארת כדור ללוינקינד, יש שם אווירה. תעסיק של חברונינה. חברונינה ללוינקינד, הפעם הכדור נכנס. שני לוינקינד עם שערה שני, מצמקת לפיגור של שני שערים בלבד, 14-12 אדום. אמינוב תצא לזינסקי תשוב. ניתן לראות בחלקה השמאלי של המצלמה, כרגיל, את הכתבת והצלמת מספר אחת של איגוד הכדוריד, אדר ונקולה. לזינסקי מצליחה להוציא כדור, למרות שיש עליה שלוש שחקניות, אך גם סוחטת את העבירה.
אושרי כהן עם הזריקה, הכדור לא נכנס, ניקי צינה, אבל הן ממהרות מדי ומאבדות. איבוד שיכול לעלות ביוקר. אבל גם אנסטסיו שם. טפליצקי, כדור ללווין קינד. משלימת צמד. תוך דקה וחצי. שבע דקות והמחצית השנייה. אתם לא הולכים לשום מקום, ממשיך להיות כאן נפלא. כאשר וקרת עם ההטיות היפות שלה שולחת כדור נוסף פנימה. טפליצקי, דונאי עוצר אותה טוב, ימתינו לזילינסקייטה ולאנסטסיו. עכשיו גם אקלר תיכנס, יש לה שני שערים עד כה. קשה להבין למה היא לא מוצאת עצמה יותר על הפרקט. אבל אולי זה חלק מההתאמות שמבצע ויינטרוב. אנסטסיו! זה לא נכנס. עשרים ושתיים דקות נותרו למשחק, אולי גם לעונה, כאשר וקרת משתלטת עת עת על המשחק. רוצה להגיע גם היום למספרים שהתרגלנו לראות ממנו במשחקים האחרונים. זילינסקייטה, אבל יש שם את קטרינה בנדוביץ'. מגיעה בשלב כל כך מוקדם של המשחק ל-11 עצירות. יש שם עבירה ויהיה גם כדור שבע. ניקי צינה מנגד עם שבע עצירות עד כה. אקלר, שני שערים יש לה, את כדור השבע האקדמי שלך פנימה. בנדוביץ' מולה, שרון אקלר עם שערה השלישי. השער הקודם שלה השוות התוצאה לשוויון 9, השער הזה קובע לוח התוצאות 16-14. לאדומות מאיר היין, אך אקלר מצמקת. דונאי לבקרת. לזימסקי עובדת עצות, הגנה טובה של טפליצקי, ועבירה. האם העבירה היא לדנילוב? כך או כך, אין שם הרחקה לשתי דקות, מה שאומר שגם אם העבירה שלה היא תקבל את העזרה, אבל היא נשארת על המגרש. צ'רוויאקובה, ניקי צינה, עצירה שמינית, ברגע קריטי מאוד מבחינת הקבוצה שלה. וטאסיץ' כובשת מנגד. המתח שלנו נשמר, דוניה טאסיץ' עם ארבעה שערים עד כה. צ'רוויאקובה. אושרי נחום כהן ללזימסקי מקבלת בחזרה. כל הכבוד ללווין קינד. מול המיסמץ' הזה עם לזימסקי. מנצחת ולא מעט טעמים. דונאי לבקרת.
אושרי כהן, זילין סקייטה. טפליצקי כמעט חודף את הכדור לבקרת שנכנס ללווינקינד, היד למעלה, הזריקה צריכה להגיע, אושרי שולחת את הכדור פנימה. התייעצות שופטים כרגע, האם זילין סקייטה מסיימת את חלקה בסדרת הגמר ואולי גם בעונה. אושרי נחום כהן, זילין סקייטה אומרת לא ולא, השופטים מחליטים בהחלט כן. אלדת פלט ויוסי ימיני הולכים עכשיו גם לוויינטרוב להסביר את ההחלטה. יורת זילין סקייטה דנילוב בדרכה כבר אל היציעים להצטרף לקהל של הרזים, לדחוף משם את הקבוצה שלה הקפטנית בחתום מורחקת. מי תיקח אחריות בחתום כרגע? טסיץ', עבירה של צ'רוויאקובה. דוניה טסיץ', כדור לחברונינה, מגיעה שם וקרת, התקפה הזאת תקועה, אז הן הולכות לטפליצקי. חברונינה מטעה, נותנת כדור נהדר לאקלר, עבירה של אמינוב. התייעצות שופטים עכשיו על מספר 88 באדום. האם העבירה עם יד על הפנים? אוקיי, אמינוב תורחק לשתי דקות בלבד. אקלר נפגעת שם ביד, מה שאומר אנסטסיו מול בנדוביץ', זריקה תחתית שנכנסת. אנסטסיו עם שערה השני במשחק, במשחק הראשון על השער אחד בלבד בגמר הגביע 11. איזה מתח כאן בתיכון אוהל שם. כאשר האורחת עם הקהל אשר ליווה אותה גם לדרך הזו, רוצה לסיים את הסיפור כבר היום. דונאי לבקרת, הגנה נהדרת שם, וניקי צינה צריכה להיזהר או לאבד הכדור. הפעם הן לא ירוצו לשום מקום, הן זוכרות קודם הייתה להן הזדמנות להשוות, איבדו את הכדור, ספגו מנגד. אנסטסיו, חברונינה, אנסטסיו, השארת כדור לחברונינה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו בשוויון 7-10 לכל קבוצה. מדהים. צ'רוויאקובה נתקלת שם בטסיץ', כדור לשואם, השחקנית למשימות מיוחדות יעל שואם. שלושה שערים במשחק בלבד, אבל שער שוויון 10 שניות לסיום מחצית הראשונה, שער יתרון
שלושת השערים ב-14-11, ועכשיו משיבת היתרון לקבוצה שלה. בנדוביץ' מוסיפה לעצמה עצירה נוספת. שרביאקוב החכמה לוקחת ההתקפה הזו לאט. שרביאקוב דונאי, איזה יופי של שער, ניצן דונאי. עם שערה השני במשחק, איבוד כדור שם, אי הבנה של טפליצקי, לא יכול להיות שווקרת שומרת על הכדור, אך מבצעת שם צעדים, או שלא, בואו נראה מה ההחלטה. כדור יישאר כדור אדום, הייתה שם עבירה לפני. וקרת לדונאי הפקיע את שערה השני בהתקפה הקודמת. צ'רביאקובה, כדור טוב לאושרי כהן, אך הכדור שלה בחוץ. כמעט חטיפה שם של צ'רביאקובה, מנגד דוניה, טאסיץ'. ארבע עשרה דקות לסיום המותחן האדיר הזה, אולי גם 14 דקות לסיום העונה המופלאה הזו שהייתה לנו, אך יש לנו הרגשה שהרגעים הדרמטיים רק מתחילים כרגע. אושרי כהן, דונאי, אווירה של טפליצקי. לקהל האדום כבר לא נשארו ציפורניים. וקרת, כדור לכהן, מקבלת בחזרה. דונאי, למי? ליעל שואם. כדור טוב ללוינקינד, שתחזור להגנה עם שער חשוב מאוד. לזינסקי לדונאי, דרך כהן. ניצן לרכז התקפה חשובה לאדומות. אותה וקרת לא תסיים עם שער, כי ניקיצינה עם העצירה התשיעית. טאסיץ', אקלר, חב רונינה. 13 דקות לסיום המשחק. שוב חב רונינה. טאסיץ', כדור יישאר כדור כתום. אקלר עכשיו תצטרף גם להתקפה. לוינקין בעמדת הפיבוט, וטאסיץ' בעמדת השוויון 20. אתם זוכרים שהפועל דלתות פנדור ראשון לציון הוליכו כאן בשלושה שערים. ארזים שוות עוד הפעם, כמו שראינו לא מעט בגמר הגביע, כמו שראינו במשחק מספר אחת. מיד שווים עם המשך המותחן.
48 דקות מאחורינו. 12 נותרו. אין לנו מושג על זהות מנצחת משחק מספר 2. האם האדומות סוגרות עניין? האם הכתומות לוקחות אותנו למשחק מספר 3 בבית האדום? לזינסקי, היא מחכה לכניסה של אושרי כהן. צ'רוויאקובה. כל הכבוד לדיאנה, שחקנית הוגנת, לא ניסתה להוציא כאן משהו מאנסטסיו. או שמה, זו הייתה אקלר. צ'רוויאקובה עם כדור מדויק. משיבת היתרון לקבוצה מאיר היין. 11 דקות נותרו לנו במשחק מספר 2. איזה מהלך נדיר של יוליה חברונינה, ויש כאן לא מעט בקהל שתופסים את הראש, לא מאמינים למה שהם ראו כרגע. שערה חמישי של יוליה, היפה ביותר. צ'רוויאקובה ממתינה, מקבלת וכובשת. שתי הקבוצות עכשיו בהתעלות נהדרת. כדור לאקלר. זריקה בסגנון של טאסיץ'. זה נכנס. שוויון 22. לא משנה באיזה צד הקהל, הוא בהחלט נהנה. צ'רוויאקובה בדקות האחרונות נמצאת הרבה יותר באמצע. נותנת לבקרת לנוח, שואם. כאשר אושרי כהן מוצאת עצמה בפינה הימנית. דונאי ללזינסקי, חטיפת כדור. אנסטסיו, צ'רוויאקובה הודפת אותה לכיוון אחד. מבצעת העבירה, אבל אמרנו קודם, שחקנית מאוד הוגנת, צ'רוויאקובה. לא ניסתה לשחות קודם מאנסטסיו שתי דקות, לא עושה כרגע עבירה שמצריכה אותה לצאת לאותה כמות הדקות. חברונינה. שירת הכדור את טאסיץ' ואנסטסיו, אחרי המון זמן, היתרון של הקבוצה הביתית. גם ניקו פרנקל, הבמאי הנהדר של השידור הזה, בהחלט נהנה מהרמה אשר שתי הקבוצות מציגות לנו בסדרה כולה, בוודאי בגמר הגביע וגם היום. וקרת, השרת כדור לאמינוב. אנסטסיו אומרת, לא נגעתי, לא דיברתי, אך עבירה בהחלט ביצעתי. ושיר וקרת, במשחק מספר 1, החטיאה כדור 7. בגמר הגביע, החטיאה שני כדורי 7. והיא מחטיאה כרגע כדור 7 נוסף. מצטערים שיר, אך זה היה מתבקש. אולה ניקיצינה. שמונה דקות לסיום. טפליצקי, השארת כדור לחברונינה, סיבוב של לוינקינד. שני לוינקינד. יתרון, שני שערים לקבוצה של ניב ויינטרוב. אושרי נחום כהן, אין לחוצות כרגע, ובקרת חכמה, מרגיעה, מסמנת, הכל בסדר. אנחנו שולטות במשחק, אנחנו שולטות בסדרה, אנחנו שולטות בעונה. אך לכו תגידו את זה לשאר החברות שלה.
דונאי לבקרת. התערבות טובה שם של טפליצקי. כדור כתום. ועכשיו התור של הקבוצה הביתית להשמיע את קולם של האוהדים. הקהל הזה אשר ראה את הקבוצה שלו השנה מגיעה בפעם השנייה ברצף לשמינית גמר גביע אירופה. חברונינה, טפליצקי, אסור לה לאבד עכשיו את הכדור. דונאי אומרת, לא הייתי בכלל באזור. הקהל של הפועל מסכים עם מה? טפליצקי אומרת, הפציעה שלי לא מדומה. ויינטרוב אומר, הצוות הרפואי לא להיכנס כדי לשמור את טפליצקי על המגרש. מדדה שם בפינה השמאלית, חברונינה! שרוויאקובה, מה שעבד כל כך טוב, רוב המחצית, עכשיו נתקע. כשזה נתקע הולכים לבסיס, הבסיס הוא וקרת. אבל צריך לדבר על ההגנה האדירה של טפליצקי, כדור לשואם. איבוד כדור. שש דקות לסיום. הארזים עם יתרון של שלושה שערים. הקהל שלהם מנסה להכניס אותן עכשיו לטירוף. וצריך להגיד, גם במשחק מספר אחת, גם בגמר הגביע וגם היום, המחצית השנייה ללא ספק של הקבוצה של ניב ויינטרוב. חברונינה אנסטסיו. שרוויאקובה, את וקרת, לא נותנות לה להתקדם. אנסטסיו נעדפת עכשיו לכיוון הקו השמאלי על ידי אושרי כהן. והזריקה הזו נעצרת על ידי רבית שושן. נגיעת הרגל הזו תסמן איבוד כדור באדום. הקהל הביתי מרגיש שזה הזמן של הקבוצה שלו. הקהל האדום יודע את זה והם מנסים לדחוף את עצמם גם שם. אולי מהקהל להגיע גם לפרקט. הקבוצה של אהרונוביץ' עובדת עצות. טפליצקי ללוינקינד. אושרי כהן עם העבירה, תופסת את טפליצקי כדי שלא תיפגע בנפילה, יפה מאוד. אקלר לטסיץ'. שרון אקלר! אין עבירה, יש! רבית שושן. רבית שושן עם שתי העצירות החשובות ביותר בגמר הגביע. העצירה מול טפליצקי. שלקחה אותנו להערכה. העצירה עם הבאזר וכמובן כדור השבע ביתרון של הרזים. שתו קצת מים, אנחנו מיד שווים.
דיברנו קודם על מומנטום אדום, זה השתנה לחלוטין בשש הדקות האחרונות עם הגנת ברזל בחתום, אך כמובן שום דבר כאן לא סגור, וצ'רוויאקובה יודעת את זה, אך הכדור שלה לרשת הלא נכונה, ויינטרוב מגיע בשביל להוציא את הכדור כמעט. מסמן לניקיצינה ללכת לאט, ייתן לה תדריך טקטי כרגע כאשר הכדור בכלל בצד השני של המגרש עם טפליצקי. חברונינה לוינקינד וטאסיץ', חברונינה. הצלבות אדירות במחצית השנייה של ויינטרוב. תוקף של טאסיץ', אמינוב. נשארת שם על הפרקט, שואם, חברונינה שומרת אותה ללא עבירה. מחכה לדונאי שתגיע לעשות סדר. שלוש דקות מעכשיו. אין יותר מני טיים מהרגע הזה. בגמר הגביע יתרון שלושה שערים של הפועל ראשון, נהנה בשני שערים מהירים בשתי הדקות האחרונות של הרזים ושמירת המתח. אז צ'רוויאקובה מפקיע כרגע, שתי דקות וחצי לסיום, כדור בידיים של לוינקינד. חברונינה, אקלר הייתה פנויה, חברונינה לא רואה אותה, ואקרת עם העבירה. נסטסיו ויעל שואם עכשיו מצטרפות גם. איזו שמירה של שואם על נסטסיו, לא נותנת לה לזוז. עבירה וכדור שבע, אותו תיקח ג'קי אנסטסיו. ורבי שושה נכנעת, אנסטסיו אולי לא הפקיע הרבה שערים במשחק, אבל היא מדייקת את הנקודות שלה, את השערים שלה כמובן, לרגעים החשובים. צ'רוויאקובה, דקה 45 שניות לסיום, בתוצאה הזו יש משחק מספר 3 ביום שלישי הקרוב בבית האדום. אנסטסיו מוצא את עצמה בחוץ שתי דקות. וצ'רוויאקובה, הייתה שם דריכה על הקו, כדור של הרזים. לוינקינד, חברונינה, הנה היא מגיעה, והנה שושן ואמינוב. נלי אמינוב מסיימת את המשחק. דוניה טאסיץ' מתוששת, לאקלר יש מספיק זמן לגשת לוויינטרוב. שער כאן חותם את הסיפור, גם בלעדיו זה כבר נראה גמור, ועדיין אקלר מול רבית שושן. דיברנו על הפנדל אותו לקחה שושן בגמר הגביע, היא לא לוקחת את הכדור הזה של אקלר. לעונה כל כך דרמטית, לשתי קבוצות כל כך נהדרות, לקהל אשר צמא לראות כדוריד נשים חזק, מגיע משחק שלישי, והקהל הביתי מתחיל להבין כרגע שהם בדרך לשם. אווירה של לוינקינד, מה התוכניות שלכם ליום שלישי הקרוב? להגיע לאולם ה-360? במיוחד עם הצירות כאלו של אולה ניקיצינה. במחצית זה היה 11-7 מבחינת הצירות לבנדוביץ' על ניקיצינה. זה מצטמא כל כך. איזו עצירה אדירה של רבית שושן. היא בסדר, אך זה לא מעניין אותה. הארזים, רמת גן, משלימות את המשימה.
משוות את הסדרה, לוקחות אותנו למשחק מספר 3. ניקיצינה רצתה להיות חתומה על השער עם הבאזר, במקום זה קיבלנו את רבית שושן בעוד אחת מהעצירות המדהימות שלה, והיו לה לא מעט כאלו בקריירה, והיא עדיין איתנו, וכמה כיף זה. ני ויינטרוב הולך אל השופטים, יום שלישי הקרוב, אולם ה-360 בנחלת יהודה, סדרת הגמר תגיע לרגע שמשם כל אחת מהקבוצות תוכל לצאת עם תואר האליפות. האם זה יהיה טראבל היסטורי באדום, ואולי תואר אליפות מספר 16 לארזים רמת גן? כובשות השערים להפועל דלתות פנדור ראשון לציון, שרין החום עם שער אחד, אנה לזינסקי 2, יעל שואם 4, ניצן דונאי עם צמד, שיר וקרת עם 8 שערים ופנדל אחד שהיא לא תישן בלילה בגללו, דיאנה צ'רוויאקובה עם מחצית שנייה נפלאה, חותמת עם 6 שערים, אצל המנצחת אנסטסיו עם 4 שערים, 3 מהם במחצית השנייה, כאשר הן שבו מפיגור של 3 שערים, שני לוינקינד עם 5 משלה, יוליה חברונינה 5, שרון אקלר עם 5 משלה גם, דוניה טסיץ' המספר 5, זה המספר המתנגן אצל הרזים, ושער אחד לקרן טפליצקי, החלום של הרזים מתגשם, והן לוקחות את הסדרה הזו למשחק מספר 3. בשם איגוד הכדוריד אנחנו רוצים להודות לנותן את החסות הרשמית של הליגה, המרכז לקידום ספורט האנשים בישראל, אתנה, ותודה מיוחדת למנכ"לית מורן מסיקה אידלמן על הלב הגדול, להשקעה והמאמץ לחשוף ולקדם. תודה מיוחדת בשמנו כמובן גם לרבי ורניק, מנהל אגף אנשים באיגוד, שמצליח שוב להביא את רגעי ההכרעה של העונה לשידורים ישירים ודרמטיים, לשי סימון היקר ממלא מקום המנכ"ל, וכמובן לאיש שתמיד נמצא שם, עורך, יוצר, מכוון ועוזר, דובר איגוד הכדוריד אלון סגל. השידור הזה הופק על ידי נפתלי חזקיה, האיש למשימות מיוחדות וחברת ספורט וידאו אנליסיס, יחד עם הבמאי ניקו פרנקל והצלם מטווי. אני הייתי תמיר ירדן, ואל תשכחו, יום שלישי הקרוב הסאגה נמשכת, שבים לבית האדום למשחק אחד על כל הקופה. תשמרו על עצמכם באשר תהיו, שבת שלום ותודה שהייתם עמנו.